שלום פסקל, הרבה אנשים מרגישים שהסביבה, המשפחה, המכרים, כל האנשים שאוהבים אותם לוחצים עליהם ובעצם יוצרים חומה סביבם כדי שהם יוכלו לפרוץ גבולות וללכת בדרך שלהם. אנשים לפעמים שומרים על האחרים בתור בינוניות ולא נותנים להם להתקדם. איך הסיפור שלך או הרעיון פחות להקשיב לסביבה ויותר להקשיב לעצמך, להתחבר לעצמך ולרוץ קדימה. גם מהניסיון שלי, בדרך כלל אנשים מסביב די מפריעים. כי כל אחד אומר, מה פתאום, את לא תצליחי, מה זה וזה, וכל דבר שונה. כמה שיותר אוהבים אותך, יותר מגבילים אותך. למה? כי הם באים ואומרים, לא, תיזהרי, את מסתכנת, את לא תצליחי. הם לא רוצים שתתאכזבי או שתתאכזב. אז הם פשוט מגינים עליך ובדרך כלל די סוגרים עליך. אבל יש לי משל מדהים לזה, פשוט היה לי בדרך לבייג'ין, לאולימפיאדה, היה לי מאמן אנגלי בשם סיימון גודי. סיימון גודי יום אחד שלח לי משל באינטרנט. זה סיפור על צפרדעים. צפרדעים שהחליטו לטפס על מגדל. צפרדעים קטנטנים כאלה, כל מדרגה, מדרגה, המגדל מאוד מאוד גבוה, והם מתחילים לטפס כולם, כל הצפרדעים ביחד. ואנשים מתאספים ומסתכלים, אתה יודע, זה שקוף כזה, והם מטפסים, מטפסים, וכולם אומרים, מה וזה, מה אתם מטפסים, בשביל מה אתם מטפסים, למה לכם, זה כל כך קשה לכם, זה נורא וזה. התחילו 100 צפרדעים, אחרי הקומה השנייה כבר 50 צפרדעים כבר ירדו ואמרו, מה זה קשה מדי, אי אפשר וזה. וכולם מתאספים ומתאספים, קהל יותר ויותר גדול, צועק וזה, בשביל מה אתם עושים, מה הפטרה שלכם, כל כך קשה לכם, מסכנים וזה, אתה יודע, ועולים ועולים ונוטשים ונוטשים, נשארו 10 צפרדעים בקושי רב, מטפסים, קופצים להם עוד מדרגה ועוד מדרגה ועוד קומה ועוד קומה, קשה נורא. וכולם מסביב, הכל מתגבר. למה לך? למה לך? למה? לא, עזבי, תוותרי, תוותר, בשביל מה? בשביל מה אתה עושה את זה? לא, וזה מסוכן לך, לא, וזה, אולי תיפצע, אולי... נותר צפרדע אחד. שעולה ועולה ועולה, מגיע לפסגה, כולם וואו, פתאום כולם מוחאים כפיים וכולם איתו פתאום, והוא גיבור וזה. אתה מבין? כשבמה זה שאתה מטפס, אז אתה מפגר ואתה משוגע, אבל כשאתה למעלה, אתה הגיבור, אתה המלך. עכשיו, כשהוא ירד, כולם שאלו אותו, איך התגברת על זה שכולנו צעקנו לך שאתה משוגע, שזה לא הגיוני? אז הוא עשה... אני חירש, אתם מדברים שפת סימנים? פשוט לא שמע אותם. תודה רבה פסקל על התשובה, ואני לקחתי את המשל הזה לתשומת ליבי.